טוב, בואו נדבר רגע על סיטואציה שכמעט כל אחד מאיתנו ראה או שמע עליה פעם. ריב קטן ברחוב, צעקות, דחיפות, ופתאום זה יוצא משליטה. רובנו חושבים, טוב, שטויות, הם יירגעו וזהו. אבל מה קורה כשהחוק נכנס לתמונה? האמת היא שההשלכות יכולות להיות חמורות באופן מפתיע. אז ישר ולעניין, מה בעצם העונש על קטטה ברחוב? התפיסה הרווחת היא, בדרך כלל, שאם אף אחד לא הגיע לבית חולים, אז לא קרה שום דבר רציני. מקסימום כמה צעקות. אבל, האם זו באמת המציאות המשפטית? בואו נראה. והתשובה, האמת, די מדהימה. על פי החוק בישראל, העונש על השתתפות במה שמוגדר תגרה במקום ציבורי יכול להגיע עד שנות מאסר אחת. כן, שנה שלמה בכלא. זה ממש לא צחוק. וזה כמובן מעלה מיד את השאלה המתבקשת. אז מה זה בעצם תגרה בעיני החוק? מתי ריב רגיל, סתם ויכוח קולני, חוצה את הקו והופך לעבירה פלילית של ממש? כי ברור שלא כל חילופי מילים נכנסים לקטגוריה הזאת. החוק מתברר מאוד מאוד מדויק בעניין הזה. אוקיי, אז כאן אנחנו נכנסים ללב העניין, ההגדרה המשפטית. שימו לב למילים, השתתפות פעילה ומרצון באלימות הדדית. כל מילה פה קריטית. פעילה, כלומר לא עומדים מהצד. מרצון, כלומר אף אחד לא הכריח את המעורבים, והכי חשוב, הדדית. זה לא סיפור של תוקף וקורבן, זה סיפור שבו, לפחות בעיני החוק, שני הצדדים בחרו להיות חלק מהבלגן. אז כדי שהמשטרה תוכל בכלל להגיש כתב אישום על תגרה, היא צריכה להוכיח 3 דברים, 3 תנאים שחייבים להתקיים. הראשון, השתתפות פעילה. אי אפשר להאשים מישהו שרק עמד והסתכל. השני, זה קרה במקום ציבורי. ריב בתוך הבית זה סיפור אחר לגמרי. והשלישי, וזה חשוב, זה הפריע לסדר הציבורי. כלומר, זה לא היה סתם ריב שקט בצד, אלא משהו שהפריע את השלווה של כולם מסביב. וכאן מגיעה נקודה שרוב האנשים מפספסים, וזה קריטי. המחשבה הזאת שאם אף אחד לא נפצע רציני, אז לא קרה כלום, היא פשוט לא נכונה במקרה הזה. בעבירת התגירה, מה שהחוק מנסה למנוע זה לא רק את הפציעה, אלא את עצם הפרת הסדר הציבורי, את האלימות ברחוב. לכן, גם אם הכל נגמר בכמה מכות יבשות ובלי שריטה, זה עדיין יכול להיחשב עבירה פלילית לכל דבר. טוב, אז כאן הסיפור מתחיל להסתבך. כי בתוך כל הבלגן, הדחיפות, הצעקות, איך המשטרה או בית המשפט אמורים לדעת מי התחיל? מי היה התוקף ומי בסך הכל ניסה להגן על עצמו? זה באמת, אבל באמת, החלק הכי מורכב פה. הציטוט הזה בעצם מסכם הכל. הקו הזה הוא כל כך דק שלפעמים הוא כמעט בלתי נראה. כל הסיטואציה קורית בשניות, אין זמן לחשוב. והחוקרים, אחר כך, צריכים לנסות לשחזר את הרגע הזה ולשאול שאלות כמו, מי נתן את המכה הראשונה? האם התגובה למכה הזאת הייתה מוצדקת? האם זה היה הגיוני להגיב ככה? אלו שאלות שלפעמים אין עליהן תשובה ברורה. אבל יש הבדל עצום אם כל מה שנעשה היה מתוך הגנה עצמית. אם אדם מותקף פתאום, בלי שום פרובוקציה מצידו, והוא מגיב רק כדי להגן על עצמו, על החיים שלו, אז זה כבר לא תגרה, זה סיפור אחר לגמרי. במצב כזה, החוק עומד לצידו. הבעיה, כמו תמיד, היא להוכיח את זה. להוכיח שלא הייתה שום כוונה להשתתף בקטטה, אלא רק לשרוד אותה. אוקיי, זה זמן טוב לעשות קצת סדר בבלגן, כי הרבה פעמים משתמשים במילים תגרה ותקיפה, כאילו הן אותו דבר. הן לא, ממש לא. למרות שבשני המקרים יש אלימות, מבחינה משפטית מדובר בשני עולמות שונים לגמרי. והנה ההבדל המרכזי בשתי שורות. תחשבו על זה ככה, תגירה זה כמו ריקוד אלים של שניים. שניהם משתתפים, שניהם פעילים. לעומת זאת, תקיפה זה סיפור עם נרטיב ברור. יש צד אחד שתוקף וצד אחד שהוא הקורבן. חד וחלק. אין פה הדדיות, יש פה תוקפן ונתקף. הטבלה הזו ממש מפרקת את זה לגורמים. שימו לב להבדל במה שהחוק לנסה להגן עליו בכל עבירה. בתגירה, מה שמעניין את המחוקק זה הסדר הציבורי, השקט ברחובות. בתקיפה לעומת זאת, מה שמעניין אותו זה הגוף של הקורבן, השלמות הפיזית שלו. וזה הבדל עצום. זה גם מסביר למה תגירה חייבת לקרות במקום ציבורי, בעוד שתקיפה יכולה לקרות גם בחדרי חדרים. וגם, שימו לב כמה קשה לטעון להגנה עצמית בתגירה, כי הרי ההנחה היא ששני הצדדים רצו את זה. אוקיי, אז אחרי כל ההסברים האלה, נגיעה למציאות. מה קורה אם, חס וחלילה, מישהו מוצא את עצמו מעורב באירוע כזה ומקבל זימון לחקירה במשטרה? זה רגע מלחיץ, ומה שקורה בשעות הראשונות האלה יכול להשפיע על כל העתיד. ופה יש כמה כללי אצבע שהם קריטיים. הדבר הראשון והכי חשוב, להתייעץ עם עורך דין.
מיד, עוד לפני שאומרים מילה אחת לחוקר. הזכות להיוועצות היא זכות בסיסית, וזה לא הזמן להיות גיבורים. הגרסה הראשונה שמוסרים במשטרה היא הגרסה שתישאר. היא נועלת את הסיפור ויהיה כמעט בלתי אפשרי לשנות אותה אחר כך. לכן כל כך חשוב לגבש אסטרטגיה עם איש מקצוע. לנתח את הראיות, כמו סרטוני הבטחה, לפני שממהרים לדבר. אז מה בעצם עורך דין יכול לעשות במצב כזה? ובכן, התפקיד שלו הוא לקחת את הסיטואציה הכאוטית הזאת ולנסות להכניס בסדר. הוא יעזור להבין מי באמת התחיל, מי יזם את האירוע. הוא יטען, אם יש בסיס, שהכל היה הגנה עצמית ולא תגרה. והמטרה העיקרית, בהרבה מקרים, היא בכלל למנוע את הגשת כתב האישום. לנסות לסגור את התיק בשלב מוקדם, כדי שהסיפור הזה לא יהפוך לכתם לכל החיים בדמות רישום פלילי. וזה מביא אותנו לשאלת השאלות. ריב של רגע, עצבים של שנייה, אגו שנפגע, האם כל זה שווה את הסיכון? הסיכון של רישום פלילי, כתם שילווה את האדם הזה לשנים קדימה, שיכול להשפיע על עבודה, על נסיעות לחול, על כל כך הרבה דברים. זו באמת שאלה למחשבה. בפעם הבאה שהפתיל קצת מתקצר בכביש או בתור לסופר.